יאללה. קיושו XXL VE חדשה עם 3 תאים סך הכל, כן? רק 3 תאים. צריך שיר ברקע. איך אפשר לעשות זום? עזוב לי זום. תסיע. לא טוב, תעשה... מה? מה שעשית מקודם, נכון? תעשה זריקה תחת, אני בכוונה באתי לפה, שאני אוכל לראות מקרוב. כן, זום. כן, אתה תשכח שאני צריך להגיע לאוטו הזה. לא טוב. מה קרה לא אצלך? עכשיו לא אצלך. טוב, נו, תעשה. תעשה הכל באזור הזה, כי פה תעשה קרוב אליי. זהו, זהו.